אדון פרידמן מתכונן לקראת מילאנו. שיט, שמע, זה לא משהו, תראה את האיכות של התמונות ממילאנו האחרון. מה אתה אומר? באמת יצא קצת מאפן. מה אתה אומר? אני לוקח איתי הפעם גם צלם? ינו, אתה רוצה לקחת את אסף איתך? כן, למה לא? וואו, אסף כבר מזמן לא היה בחול. יש לי הפתעה בשבילו. נו, מה באמצע, אקשן? הלו, פרידמן, מה קורה? מה המצב? תגיד, אספי, מה אתה עושה שבוע הבא? שבוע הבא אני בקיבוץ, כל השבוע תורנות מטבח, למה? תגיד, מתאים לך לבוא איתי למילאנו? וואו, רגע, מה מילאנו? מה, תערוכה? כן. וואו, בטח מתאים, מה זאת אומרת? תשמע, אתה צריך לקנות לו את הכרטיס טיסה, זה בקרוב. סמוך עליי, יש לי הפתעה גדולה בשבילו. תגיד, פרידמן, אתה ארוחה בשבוע הבא, מתי נוסעים? אתה תכף יוצא. איזה כיף, נטבג, דיוטי פרי, דיילות. תשמע, מזמן לא טסתי. לא נטבג ולא נעליים, אתה סע הביתה. מה הביתה? אמרת שנוסעים לחול. חכה לך מטוס ליד הבית, אני אפגוש לך כבר במילאנו. וואלה? טוב. תגיד רגע, אחי, אתה מגיע למילאנו? מה, אם הדבר הזה מגיעים למילאנו? וואי, איפה נפלתי? וואי, וואי, דברים אדירים. לא, כלום, אתה נמח את זה.